שלום, אנחנו מתכנסים כאן בסוף חודש יולי, בי"ח בתמוז, תשפ"ד, בעיצומו של התנגשות של מערכת המשפט מול הציבור היהודי בישראל. יש כאן שבר גדול מאוד, עמוק מאוד, מסוכן מאוד, ואנחנו רוצים להבין מה קורה כאן ומה אנחנו כציבור צריכים לעשות. אז לפני שניגש לשאלה, יחד עם פרופסור עמיהוד אמיר, קודם כל חזות. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. שלום, חזרנו. ראיתי אתמול סרטון של אישה שעומדת בבית הדין בבג"ץ, אישה מכפר מימון, ומציגה את האבסורדים של התנהלות בית המשפט בזמן מלחמה. מה אמר לה כבוד השופט? אני משתתף בצערך. היא לא דיברה על צער, היא דיברה על דאגה. היא דיברה על דאגה לשלום הציבור, היא דאגה לשלום המדינה, לעצם הקיום של המדינה. יש לנו כאן מצב נוראי שהתבטא בביטוי של השופט הזה. אנחנו כבר כמעט 10 חודשים במלחמה, ובית המשפט מתנהג כאילו שאין מלחמה, מפטיר כדאשתקד. הוא כבר נתן הוא נתן פתח ל30 עתירות של גורמים זרים, ממומנים על ידי גורמים זרים, שפועלים למען האויב ונגד המדינה. והדוגמאות רבות. והשיא הוא כאשר מערכת המשפט רודפת חיילים, שנחלצו למען עם ישראל, והלכו אפילו בלי פקודה, הלכו להילחם ביום הגרוע הזה של שמחת תורה, והרגו אויבים, הרגו אנשים שהם בני מוות. הם למעשה עשו את מה ששמואל הנביא עשה עם אגג מלך עמלק. זה בדיוק הדוגמה. אגג היה שבוי ודינו מוות, הוא היה בן מוות, ושמואל הנביא בעצמו ביצע את פסק הדין הזה בלי שופטים. אבל כאן יש התנגשות בין הציבור לבין הקבוצה הקטנה הזאת שלא נבחרה על ידי אף אחד, והיא החליטה שהיא תחנך אותנו בזמן מלחמה, כאשר היא דואגת לאויב ולא לנו, והאויב הזה רוצה להרוס את כולנו. אז מה אתה אומר על הדבר הזה? אני חושב שההתנגשות הזאת התחילה לא עכשיו. אחד הדברים שכמעט ולא מדברים עליהם, היא החלק שיש לאותם שופטים בכלל בטרגדיה של שמחת תורה. עכשיו, השופטים רוחצים בניקיון כפיהם, הם אומרים, אנחנו לא אמרנו לעשות שום דבר, אבל הם ביקשו שוב ושוב שיבואו לפניהם נציגי צבא, כדי להסביר להם באיזה רשות הם יורים באויבים שמתקרבים לגדר. הצבא עשה ניקה שטח מפורז, שכל מי שהיה אמור להתקרב יורים בו, ואילו השטח הזה היה קיים ונשמר, כנראה שלא היה קורה שום דבר בשמחת תורה, אלא מה? שהבג"ץ אומר, תסבירו לי מדוע אתם עושים את זה. האדם הזה לא חמוש, למה אתם יורים בו? למה אתם יורים בו? כי מחר יבוא מישהו חמוש, עם דחפור, יהרוס את הגדר, ייכנס פנימה, יטבח, ישרוף תינוקות בתנור, יאנוס, יעשה פוגרום כפי שלא ראינו מאז חמלניצקי, וכל זה מדוע? משום שאתה אמרת לצבא, תסביר לי למה אתה עושה את זה. והפחד הזה חלחל כל כך, שהצבא הפסיק פשוט לעשות, אף על פי שהם לא אמרו לעשות שום דבר. זאת אומרת שדבר ראשון לדעתי, היה צריך להגיד לשופטים,
אני עושה את זה כי זה מה שצריך לעשות. אתה רוצה לתת פקודה אחרת? תן, ואז האחריות תהיה על ראשך והאדם יהיה על ידיך. והאחריות היא על ראשם והאדם הוא על ידיהם, גם משום שאנחנו מפחדים מהם. למה אנחנו מפחדים מהם? זאת אומרת, יש כאן קבוצה של אנשים שהמליכו את עצמם, האידיאולוגיה שלהם איננה אידיאולוגיה יהודית, אנחנו יכולים לדבר על זה, האידיאולוגיה שלהם היא אידיאולוגיה פרוגרסיבית, שהיא דת נוראית. זאת האידיאולוגיה שלהם. הם המליכו את עצמם, ואת האידיאולוגיה הזאת הם רוצים להשליט עלינו, ולחנך אותנו לאידיאולוגיה הזאת. משום שכשאנחנו שומעים שהפרקליטות תובעת אדם שהרג מחבל בשמחת תורה, כפות או לא כפות, אבל למה היא בכלל בודקת מה עשה האדם הזה? משום שהיא רוצה לחנך אותו שזה שאתה עוזב את הבית בזמן שראש אמ"ן ישן ושר הביטחון לא עושה את תפקידו והרמטכ"ל בנופש, זה שאתה עוזב את הבית ורץ ומחרף את נפשך, זה לא סוג אתיקה שאני תומך בה. לא היית צריך לעשות את זה. אבל זה שהרגת אויב, שאתה ראית עכשיו את הזוועות שהוא עשה והרגת אותו, על זה אני תובע אותך, כי האתיקה שלך היא בבעיה. כעת, מה לא מבינה הפרקליטות? הפרקליטות היא לא שר החינוך. המערכת המשפטית איננה המערכת המחנכת. המערכת המשפטית צריכה לדאוג בדרכה לביטחון של אזרחי ישראל. זאת אומרת שאם בא איזה רשע ופרץ לביתי, הם צריכים לדאוג לביטחון שלי. מה שאנחנו רואים עכשיו זה שהיא דואגת לביטחון של האויבים הכי מרים והכי רשעים של עם ישראל. והדבר הזה הוא לא יכופר. תראה, מה שאתה מציג כאן זה נתק מוחלט בין המציאות לבין מה שקורה בבית המשפט. בין העובדה שאנחנו נאבקים על עצם הקיום, והם נאבקים על נראות שלנו בעיני כהני הדת הפרוגרסיבית, עם קוד אתי מטומטם שיש היום בצבא. אנחנו, איך הגענו לזה? הגענו לזה בגלל שהחל משנת 1981, כאשר הדמוקרטיה קידמה את המסורת היהודית לתוך מדינת ישראל ולממשלה, הם הפכו להיות חוד החנית של עוקפי הדמוקרטיה. והם בפירוש עושים מעקף לדמוקרטיה ומשתלטים על המציאות כאן, אבל הם מנותקים מן המציאות. הם לא מבינים שאנחנו כאן נאבקים על עצם הקיום. והמצב היום הוא התנגשות מוחלטת. זה שבזמן מלחמה הם ממשיכים עם אותה דרך, ומחזקים את האויב, ומונעים את האפשרות להכניע את האויב, כי הם מעודדים את האויב, כי האויב לא מבין את הטמטום הזה, הוא חושב שזה סימן שאנחנו באמת סמרטוטים, ואין מה להתחשב בנו. הם בזמן מלחמה הביאו את ההתנגשות הזאת, בין הרוב היהודי לבין הפרוגרסיבים, בין הדמוקרטיה לבין ההגמוניה העוקפת דמוקרטיה, הביאו את זה לשיא. ועכשיו השאלה מה עושים. עכשיו, לדעתי, לשופט אין חרב ואין רנק. ואם הוא רוצה לתת סיוע הומניטרי, צריך להגיד לו, אוקיי, בסדר גמור, לך אתה לעזה, אתה תחלק את הסיוע ההומניטרי, אתה תקבע את המפה, אתה תהיה שם אבל. אתה לא תיתן לבנים שלנו לסכן את חייהם בגלל השטויות הפרוגרסיביות שלך. כלומר, אני חושב שהגיע הזמן שהציבור יגיד, נגמר. לא משחקים את המשחק. כוחו של בית המשפט הוא בגלל הצייתנות שלנו. נגמר. מקורו של הבג"ץ הוא לטפל בסכסוכים בין אדם פרטי לבין פקידי מדינה. אם השלטונות גורמים עוול לאדם פרטי, בשביל זה יש בג"ץ. תמשיכו לעסוק בזה. כל העתירות הציבוריות, כל העתירות שעוסקות בענייני מלחמה, בענייני קיום המדינה, בענייני הערכים שלנו, תגידו מה שאתם רוצים, אנחנו לא נציית. אני חושב שאין היום מוצא אחר מן המשבר, מאשר לומר לציבור, תגידו את הדברים בצורה כזאת, ותעצרו את הטירוף. מה אתה חושב? העלית את הבעיה בצורה מאוד ברורה. אבל בוא אני אשאל אותך עכשיו שאלה. בוא נניח
שאותו בג"ץ היום קובע, תראו, אנחנו עכשיו בזמן מלחמה, העם לא כל כך יודע מה הוא רוצה, לכן אנחנו נחליט שפלוני יהיה ראש הממשלה ואלה יהיו השרים. בג"ץ יחליט החלטה כזו. אז שאלה מספר 1, מה מונע ממנו להחליט את זה? אין לנו היום במנגנון במדינת ישראל שום דבר שמונע מבג"ץ להחליט החלטה כזאת. זאת אומרת, הם יכולים היום להמליך את עצמם או את כל מי שהם רוצים, את יחיא סינואר בתור ראש ממשלת ישראל, ואין בחוק כיום, לדעתם, שום דבר שיכול לעצור את זה. אז אתה אומר, מה יעצור את זה? יעצור את זה, יש לנו בכל זאת כנסת, יש לנו 3, הגוף הדמוקרטי בישראל, כמו ברוב המדינות הדמוקרטיות בעולם, מורכב מ3 ראשים. יש לנו את הרשות, הם הרשות השופטת, אבל יש לנו רשות מחוקקת, ויש רשות מבצעת. הם לא יכולים לחוקק חוק, שהם עושים, הם לא יכולים להחליט מי יהיה ברשות המבצעת, שהם יכולים לעשות, ומה יעצור אותם. אז מי שאמור לעצור אותם, זה למשל הרשות המבצעת. אז השר לביטחון פנים אומר למפכ"ל המשטרה, גש ותשים במעצר בית את האנשים האלה שלוקחים לעצמם זכות שלא קיימת בחוק. יגיד לו מפכ"ל המשטרה, לא, אבל אני שומע להם, לא לך. אז יבוא שר הביטחון, יגיד לרמטכ"ל, טוב, תטפל אתה בזה, זה בעיה קיומית. אומר הרמטכ"ל, אני שומע להם, אני לא שומע לך. והיום זה המצב שבו אנחנו נמצאים. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על למשל, על כמות חובשי הכיפות, שהם אלופי משנה, וכמות חובשי הכיפות שהם אלופים, אין מה להשוות, הם דואגים להעיף החוצה את כל מי שלא ישמע לשררה שלהם. זאת אומרת, שמה באמת אנחנו יכולים לעשות? אם בית המשפט העליון, עכשיו הם ישמעו לי ויגידו, הוא נתן לנו עכשיו עצה מצוינת, בוא נעמיד את ראש ממשלה וזהו, אנחנו השליטים, העריצים, האולטימטיביים. כעת, אבל העם לא איתם. מה יהיה אז? הבעיה היא בעיה יותר מאשר שאנחנו מבינים שאין להם את הזכות לעשות את זה, אבל המנגנון של המדינה הוא כזה, שהם יכולים לעשות את זה ואין מי שיעצור באדם. וזה מפחיד בצורה בלתי רגילה. זאת אומרת, אנחנו חיים בעצם תחת משטר רודני. אין לנו דמוקרטיה בישראל. אוקיי, אז המשטר הרודני כבר הגדיר את שלמה אבינרי בעבר, והוא קרא לזה בג"צוקרטיה. אבל מה אמר השופט לגברת מכפר מימון? הוא אמר לה, אנחנו מדינת חוק. ואני אומר, לא. אנחנו לא מדינת חוק בגלל הבג"ץ, משום שהם מתעלמים מן החוק. היה לפני 3 או 4 שבועות פסק דין בעניין של ערבי שרצה אזרחות, אומר השופט, החוק לא מאפשר את זה. לפי החוק אתה לא יכול לקבל אזרחות. אבל אני רוצה לתת לך אזרחות. זה המצב. הם ביטלו את מדינת החוק. לכן אני אומר, הבעיה חזרה לריבון. הריבון זה הציבור. ולכן הפוליטיקאים שמייצגים אותנו יכולים לפעול רק אם ניתן להם את הגיבוי. והגיבוי צריך לבוא מהציבור בדרישה, כל זמן שיש מלחמה לא עושים עתירות ציבוריות, ולא עוסקים בענייני הצבא ובענייני המלחמה, ולא בענייני חיילים שהרגו רוצחים, ולא מכילים על צה"ל את המגבלות של הדת הפנאטית הפרוגרסיבית. עכשיו אני פונה לציבור, ואני אומר לציבור, עכשיו נגמר, האחריות עברה מהמערכות האנטי-דמוקרטיות, שזה הדיפ סטייט והבית המשפט, אלינו, אנחנו הריבון, ואנחנו צריכים להודיע שבכל העניינים שבג"ץ חודר לענייני המלחמה, יבוסם לו, אם הוא רוצה בעצמו ללכת ולחלק סיוע הומניטרי בעזה, שילך, בבקשה. אנחנו לא נמלא את ההוראות האלה, כי הוא לא הסמכות לעשות את זה. וזה יחזק את הנציגים הנבחרים שלנו, לא לפעול ולהפסיק להיות צייתנים. עד היום, כל כוחו של בית המשפט הוא הצייתנות
המוחלטת של הממשלה והמנגנונים לשגיונות של האנשים האלה. אבל הם הכריזו מלחמה עלינו. הם הכריזו מלחמה על הכנסת, אותו נאום של הגברת חיות, שתקפה את הרפורמה שהיא דבר דמוקרטי לחלוטין, נגמר. במלחמה הדברים הגיעו לפיצוץ, ואני חושב שאנחנו צריכים לפוצץ את העניין. אנחנו צריכים להגיד, לשים סוף לדבר, אנחנו הציבור, ולהודיע קבל עם ועדה. אם אתם ממשיכים, לא יהיה ציות יותר. נגמר. מה אתה אומר? אנחנו יכולים להודיע, אבל כמו שאמרתי, מי שישים אותנו בכלא יציית להם. זאת אומרת שאנחנו נמצאים כאן במצב של רוב שנמצא תחת שלטון עריץ, כמו רספוטין למשל, וזה מצב קשה, זה מצב קשה מאוד. הפתרון שהיה בעבר לעריצות היה הפיכה, אבל אנחנו לא רוצים הפיכה, כי אנחנו יהודים, וזאת מדינה יהודית. לכן אני יכול לקרוא לא לעם, אתה קראת לעם וזה נכון, העם יודע מה הוא רוצה, אבל אני קורא למטכ"ל, חברים, תחשבו על העם ולא על הפרוגרס. אתם נלחמים למען העם שלכם, תחשבו על זה אתם. אני קורא למשטרה, לראשי המשטרה, לניצבים, למפכ"לים, חברים, תחשבו על העם, אל תעצרו אזרחים שנלחמים על נפשם. אתם חייבים להילחם למען עם ישראל. הפרקליטות חייבת להילחם למען עם ישראל. אבל כל זמן שהפרוגרס שולט שם, יש לנו בעיה, והאמת היא שאני לא רואה לה פתרון. אז אם ככה, הבעיה חזרה אל הציבור, והציבור, אם ציבור גדול יפעל, אי אפשר לשים אותו בבית סוהר. אז אם ככה, יצאנו כאן בקריאה מאוד חריפה, כי הבעיה היא בעיה חריפה, ונוגעת לעצם הקיום. תחשבו על זה, תחשבו על האחריות שיורדת עכשיו אל הציבור. עד כאן להיום, תודה רבה, תודה אמיר, תודה עמיות, ואנחנו, עם ישראל חי. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.